קודם כל חלום שלי שהמקום הזה יהיה מלא. 380 אנשים זה לא הרבה אנשים, אבל זה גם לא מעט. וכביכול קפצתי למים. יש אנשים שיגידו, בתור התחלה היית צריך לקחת מקום של 80 אנשים. ואז כאילו המקום של 400 אנשים יהיה לך יותר גדול. אמרתי לו, אבל אני רואה את המקום הגדול שלי כהיכל מנורה. אז המקום הקטן שלי זה 400 אנשים. אז זה בגדול הוויז'ן שלי, והרצון שלי לעשות פה קצת יותר טוב. אם מישהו קם באמצע ההרצאה או בסוף ההרצאה ויגיד, אני לא מאחל את זה, כן? אבל אם הוא יגיד, כאילו, עברתי 1, 2, 3, אני עכשיו מפה יוצא לעשות עם זה משהו, אני עשיתי את שלי. מספיק אחד, וזה עולם ומלואו כל אחד. כן, אחד שייתן כוח למישהו אחר, וזהו. אני הראשון. כן, אתה תיתן את הכוח ואני, כאילו, זה לא אני מספר על מישהו אחר. אני עברתי את הדברים, אני נלחמתי שם, אני הייתי שם פיזית, אז... כשבן אדם גם רואה, נראה לי, מול העיניים שלו, בן אדם שעבר את זה, ושומע את הסיפור שלו, ורואה מול העיניים שלו, כאילו, הוא עומד פה מולי, כן. הוא עבר את זה, היום הוא, תכף נדבר על זה, בפרק הבא בחיים שלו, בונה את עצמו, מגשים חלומות, כן. ובן אדם שהיה בנקודה מאוד חשוכה, אנחנו דיברנו על זה, ואפשר לצאת מזה,